למשל. יום אחד, העורב היה מאוד רעב. הוא חיפש משהו לאכול. הוא כל הזמן קרא, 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 קרא. אבל שום דבר לא קרה. קרא, קרא. ושום דבר לא קרה. הוא היה כל כך רעב שהוא חיפש משהו לאכול. ופתאום כשהוא עף ככה, פתאום הוא ראה משהו שהוא אוהב מאוד. קרא, קרא. ומה הוא מצא? איזה גבינה? גבינה צהובה וטעים מאוד. הוא היה מרוצה, והוא החזיק אותה יפה בתוך הפה. הוא כל הזמן קרא, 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 מצאתי גבינה, קרא, קרא, מצאתי גבינה. והוא פחד שמישהו ייקח לו את הגבינה. אבל בדיוק באותה שנייה עבר השועל. והשועל גם רוצה את הגבינה. אמר השועל לעורב, עורב, עורב, יש לך קול ערב, אולי תפתח את הפה, בוא נשמע איך אתה קורא. אבל אתם יודעים מה יקרה אם העורב יפתח את הפה? גבינה תיפול. בדיוק, בדיוק. העורב מחזיק חזק את הגבינה בתוך הפה, וכל הזמן קורא, קרא, קרא. הוא פוחד שהגבינה תיפול לו. הוא מחזיק אותה יפה, והשועל כל הזמן אומר לו, נו, בבקשה, בבקשה, תפתח כבר את הפה, שנשמע איך אתה קורא. ואז העורב לא התאפק, כי השועל פיתה אותו. השועל דיבר אליו בלשון חלקלקה. השועל אמר לו בלשון יפה, עורב, עורב, איך אתה יפה. ואז פתאום העורב פתח את הפה, ובקול גדול קרא, קרא! ומה קרה? השועל חטף את הגבינה, והיה מרוצה, ועד היום העורב רעב, וכל הזמן קורא, קרא, קרא. ואיך אנחנו מזהים את העורב? לפי הקריאה שלו, קרא, קרא. וכולנו יודעים שקוראים לו עורב, כי יש לו קול מאוד ערב. מה זה קול ערב? קול יפה, קול יפה. אבל עד היום הוא רעב. איך הוא קורא? קרא, קרא. ומה קרה? נפלה הגבינה. לזה קוראים סיפור משל למשל. פעם אחת היה דרקון. מה עושה דרקון? מוציא אש. איך הוא מוציא אש? מאיפה? יורק. מתוך הפה. כל האנשים בכפר פחדו מהדרקון. כולם ידעו שהוא גר בתוך מערה, והוא יכול לצאת מתוך המערה ולבוא לכפר ולהתחיל לירוק אש. היה שם ילד אחד קטן שאמר, אני אגש למערה ואני אתן לדרקון ואני אעשה לו משהו. ילד קטן. כולם אמרו, ילד קטן יכול להצליח לגרש את הדרקון? איך ייתכן? אבל הילד הקטן לא היה פחדן, הוא היה פשוט גיבור. ומי גר בתוך המערה? הדרקון. והילד הקטן הלך למערה, ופתאום כשהוא הגיע למערה, יצא הדרקון והוציא מהפה להבה. והילד הקטן נכנס לתוך המערה, ואמר לדרקון, הצילו, הצילו, תצילו אותי, בבקשה, בבקשה. אבל אז בתוך הכפר הייתה נסיכה. נסיכה יפה, אבל הייתה לנו בעיה עם הנסיכה. אתם יודעים ממה היא עשויה? נייר. מנייר. כולם אמרו לנסיכה שלא תתקרבי למערה, כי הדרקון הזה מוציא אש, וברגע שהוא יוציא אש, את יכולה להישרף. אבל היא אמרה, יש, אני לא פוחדת מהאש, יש. אמנם אני עשויה מנייר, אבל תראו איך אני אגיע למערה, ואני אתגבר על הדרקון, כי אני חייבת להציל את הכפר. כל אנשי הכפר פחדו מהדרקון, כי לדרקון יש להבה חזקה בתוך הפה. ככה הוא עושה. ואז הנסיכה הגיעה למערה, ובתוך המערה ישב הדרקון, והיה לו צחוק מרושע. והנסיכה אמרה, אני לא פוחדת ממך דרקון, אל תדאג, אמנם אני עשויה מנייר, אבל תכף תראה מה שיקרה. ואז היא התקרבה למערה, והילד שישב בתוך המערה צעק, הצילו, הצילו, בואי תצילי אותי, נסיכה יפה. והיא התקרבה לתוך המערה, ואז בדיוק כשהיא נכנסה לתוך המערה, פתאום פרצה דלקה. כי מה הוא הוציא מהפה? אש. והיא התחילה להישרף, והיא התחילה לעלות באש. אבל מתוך הנסיכה מנייר
יצאה פתאום נסיכה אמיתית. כי פעם, לפני זמן רב, מישהו כישף אותה והפך אותה לנסיכה מנייר. אבל אמרו לה שברגע שהיא תידלק, היא תחזור להיות נסיכה אמיתית. הדרקון הוציא אש. יש, יש, וכולם צעקו, יש, יש, הדרקון עולה באש. הנסיכה הפכה להיות נסיכה אמיתית. היא הצילה את כל הכפר, וכולם היו שמחים ומאושרים, והמערה נסגרה, ומאז רק מספרים סיפורים על הדרקון שגר במערה. כשהיה פותח את הפה, היה יוצאת לו מהפה להבה, וכולם אמרו, יש, יש, יצא לו מהפה המון. 1, 2, 3, 4, מילה ספרייה כאן בא, יחד חברים, נקשיב לסיפורים כפיים. 1, 2, 3, 4, איזה כיף בספרייה, יחד חברים, יהיה לנו נעים. היום הגננת הביאה לגן כל מיני סיפורים, והילדים אמרו, כן, כן, אנחנו אוהבים על פינוקיו, אנחנו אוהבים על פינוקיו שהיה לו אף ארוך. והגננת אמרה, אתם זוכרים מה קרה לאף של פינוקיו כשהוא שיקר? מה זה? תפסיק לשקר תפסיק לשקר פינוקיו, זה לא יפה. כל פעם כשפינוקיו שיקר, האף שלו התארך. אנחנו יודעים את זה מתוך הסיפור, כך אנחנו לומדים, שלא כל כך יפה לשקר. יש לנו סיפורים על נפתלי, שנפתלי היה תינוק קטן, ולא ידע לדבר, והוא כל הזמן היה בוכה ואומר, ואמא אמרה לו, תגיד יפה, אבא. אז הוא אמר, בבא. לא, תגיד אבא, בבא. תגיד אמא, ביבה. ואמא אמרה, אוי, מתי כבר נפתלי יגדל וילמד לדבר? ואחותו לימדה אותו ואמרה לו, תגיד שירי. אז הוא אמר, פירי. עכשיו נפתלי כבר גדול ולמד המון דברים. הוא למד שאם מישהו מתעטש, מה אומרים לו? לבריאות. אם מישהו מקבל בגד חדש, מה אומרים לו? להתחדש. אם למישהו יש יום הולדת, מה אומרים לו? עכשיו ילדים נשמע סיפור על סבא וסבתא שהיו פעם זקנים קצת, ישבו בבית שלהם ואכלו ארוחת ערב ולא היה להם כל כך מה לאכול. הצלחת הייתה קצת ריקה, לא היה להם שם דברים טעימים. סבתא אמרה, הלוואי והיינו אוכלים משהו טעים. סבא אמר, משהו טעים זה ארוחת מלכים, אבל אין לנו מה לאכול. מה זה, לחם כזה יבש? איך אנחנו רעבים? הלוואי והיינו אוכלים משהו טעים. ופתאום, בדיוק באותה שנייה, כאורח פלא, בקסם, פתאום עמדה שם פיה. אמרה פיה, מה קרה סבא וסבתא יקרים? למה אתם כל כך עצובים? כי אין לנו מה לאכול. סבתא אמרה, אנחנו אוכלים פה ארוחה מאוד לא טעימה. הלוואי והיה לנו משהו טעים. וסבא שוב אמר, כן, אנחנו אוהבים ארוחת מלכים. בדיוק באותה שנייה אמרה הפיה, אני נותנת לכם 3 משאלות, ולסיפור כזה קוראים סיפור אגדה. עכשיו, מה שתבקשו יהיה לכם בשנייה, אבל זכרו, רק 3 משאלות. והזקנה אמרה, וואו, אני כל כך רעבה, 3 משאלות, נוכל לאכול ארוחה טעימה מאוד. ובאותה שנייה, הפיה נעלמה. עכשיו יש להם רק 3 משאלות. הם צריכים לבקש משהו טעים מאוד. אמר הזקן, טוב, אז מה נבקש? מה נבקש? אולי נבקש משהו טעים מאוד. הלוואי נבקש ארוחת טעימה, אולי נבקש שניצל. שניצל! שניצל! בדיוק באותה שנייה, על השולחן, שניצל. שניצל. שניצל זה טעים מאוד. כעס הזקן. למה ביקשת כל כך מהר? תראי, אנחנו רוצים לאכול משהו טעים. רק שניצל ביקשת. אולי תבקשי משהו אחר. אבל נשארו לנו רק עוד 2 משאלות. ואז היא אמרה לו, טמבל אחד. אתה כל הזמן מבקש שטויות. אולי נבקש עוגה. על הצלחת עוגה. עכשיו כבר הם בזבזו 2 משאלות. יש להם שניצל ועוגה. עכשיו נשארה לנו רק משאלה אחת. מה נבקש?
והוא אמר, אני רוצה משהו טעים, ארוחת מלכים. אך באותה שנייה, האישה התרכזה עליו ואמרה לו, אתה טיפש מטופש, יש לך ראש מלא קש. הלוואי שתדבק לך נקניקיה לאף. ובאותה שנייה, על הצלחת נעמדה נקניקיה, ובאותה שנייה, על האף נדבקה לו נקניקיה, והנקניקיה הייתה דבוקה לאף, והיה לו אף ארוך כמו לפינוקיו. והאישה אמרה, יו, תראה מה קרה לך, נדבקה לך לאף נקניקיה. והוא התחיל לבכות ולמשוך את הנקניקיה, אאו, היה, והאישה אמרה, יו, מה יקרה עכשיו? והזקן נבהל מאוד, במקום לאכול ארוחת מלכים, נדבקה לו לאף נקניקיה, ואתם יודעים מה הם אכלו? שניצל ועוגה. אבל מה קרה למשאלות? נעלמו, התבזבזו. ומה קרה לזקן? נשאר עם אף ארוך כמו נקניקיה, ועד היום, אם תראו מישהו עם אף נקניקיה, תזכרו, ילדים, שזה סיפור אגדה. יש לי חברה שקוראים לה מרי. מרי פופינס. מרי פופינס היא חברה מאוד טובה שלי. כל פעם שהיא באה אליי, היא מביאה את המטריה. איזו מטריה. ואנחנו משחקות, ושרות, ורוקדות. אתמול, מרי פופינס הייתה אצלי, והיא שכחה את המטריה. שרתי עם המטריה ורקדתי. אחרי שהיא שכחה את המטריה, החלטתי שאני אביא אותה היום, ונכין כולנו קסם. רוצים לעזור לי בקסם? יש לי מצנפת, וזו לא סתם מצנפת. הילה, יש משהו בתוך המצנפת? תכניסי את היד בפנים עד הסוף. מה זה? אין כאן כלום. יש חור. נסגור את הרוחסן ונאמר את מילות הקסם של מרי פופינס. סופר קליפרג'ליסטי אספיאלידושי, לשנן את זה היטב שייכנס לראש, כי היא תמיד עוזרת לי להתגבר בלי קושי. סופר קליפרג'ליסטי אספיאלידושי. תוציאי, מטפחת אחת, רק אחת. אוי. אחת בצבע, שימי במטריה. עוד אחת בצבע, ורוד. ועוד אחת בצבע, צהוב. בתוך המטריה. עוד אחת בצבע, והנה עוד מטפחת. ועוד אחת, ועוד אחת, כמה מטפחות? המון מטפחות. ניקח את המטפחות, נסגור אותן היטב, את המטריה, נכניס לתוך הקופסה ונאמר את מילות הקסם. חזרו אחריי. סופר קלי, פרג'ליסטי, אספיאלי, דושי. סופר קלי פרג'ליסטי אספיאלי דושי. מה זה? לשנן את זה היטב שייכנס לראש, כי היא תמיד עוזרת לי להתגבר. מה זה המטריה הזו? זה לא נעים ללכת עם כזו מטריה. אם ירד גשם נרטב נורא. תחזיקי את המטריה. זה בסדר כזו מין מטריה? יו, איזה מטריה יפה. אז בואו נעשה קסם, נסדר את המטריה. סופר קליפרג'ליסטי אספיאלי דושי, לשנן את זה היטב שייכנס לראש, כי... מה זה? של המטריה. מה קורה פה? אפשר ללכת עם כזו מין מטריה? איזה מטריה משונה! ירד עליי גשם ואני ארטב נורא. זה לא נעים כזו מין מטריה. תעשי הוקוס פוקוס. נעשה הוקוס פוקוס? נסדר את המטריה? הוקוס פוקוס. בילי. מה זה? לא יודעת מה קרה פה. הנה המטריה. היא כבר לא שבורה. ומרי פופינס עכשיו תשמח נורא. בואו נראה איך אני בונה מגדל. נבנה מגדל. עולה אל על. נפל. מה זה? אולי נתחיל מההתחלה ונראה מה קרה. נבנה מגדל. עולה אל על. גבוה, גבוה, לא נפל. נבנה מגדל, עולה אל על, גבוה, גבוה, פתאום נפל.
אבל ככה זה. תמיד כשאנחנו בונים, לאט לאט, ככה אנחנו לומדים. עד שאנחנו יכולים לבנות מגדל גבוה גבוה, בשמיים הוא יכול לגוע. רגע, איזה מגדל? הוא לא נפל. אז תכינו את הידיים. נפל. מבנה, מגדל, עולה אל על, גבוה, גבוה, פוף נפל. מבנה, מגדל, עולה אל על, גבוה, גבוה, פוף נפל. אבל עכשיו נבנה מגדל עולה אל על, והוא לא נפל. נבנה מגדל עולה אל על, גבוה, גבוה, הוא לא נפל. אגדות, אגדות, זה יפה מאוד מאוד. פעם אחת הייתה נסיכה, והנסיכה חיפשה בית לישון בו. והנה בלילה, היו גשמים, היו רוחות, והיא חיפשה מקום להיות בו. והנה בלילה בדלת היא דפקה באיזה בית. אוי, דפקה חזק. מי זה בדלת? מי זה בדלת? בדלת עמדה בחורה, השיער שלה פרוע, הבגד שלה קרוע, והיא אמרה שהיא נסיכה. אמר לה הנסיך, את לא נראית כמו נסיכה, השיער שלך פרוע, הבגד שלך קרוע, את נראית כמו יהושע פרוע. ואז מה הוא עשה? הוא לקח מזרון, והוא לקח עוד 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 מזרון, והוא לקח אפילו כרית קטנה. והוא שם לה פה בין תוך המזרונים, בתוך כל המזרונים, הוא שם לה גרעין של אפונה, גרעין של עדשה. הוא אמר, אם זו נסיכה אמיתית, משהו במזרון יפריע לה לישון. והוא שם את המזרון מתחת לכל הערימה, והיא ניסתה לישון, ולא היה לה נוח, והיא התהפכה, והיא התגלגלה, והיא אמרה, כל היום אני מסתובבת, אני לא יכולה לישון, יש פה משהו בתוך המזרון. והיא פייקה, אני לא יכולה לישון, יש פה משהו בתוך המזרון. היא התהפכה מצד לצד, כל הלילה היא לא ישנה, היו לה נדודי שינה. בבוקר היא התעוררה, והיא אמרה, יש פה משהו במזרון, זה מפריע לי לישון, אני לא יכולה להירדם, כל הלילה לא נרדמתי, ממש התעייפתי. ואז היא סיפרה את זה לנסיך, והנסיך אמר לה, נכון, נכון, שמתי לך משהו בתוך... נכון. ואז הוא הראה לה את המזרונים, והיא אמרה, מה זה? מה יש שם בפנים? הוא אמר לה, שמתי לך גרעין של עדשה, גרעין של אפונה. רציתי לראות אם את באמת נסיכה. כי אתם יודעים, ילדים, מה מספרת האגדה? נסיכה אמיתית, כשהיא ישנה, היא ישנה על מיטה מסודרת, ואין שם אפילו פירור, והיא מרגישה כל דבר בתוך המזרונים. היא ישנה כמו נסיכה, שינה יפה של נסיכה. וכמו שמספרות האגדות, הנסיך התחתן עם הנסיכה, והם חיו באושר ואושר עד עצם היום הזה. וזהו זה. סיפורי אגדות עושים לנו טוב מאוד. אתם יודעים שהייתי בטיול, וקרה לי דבר מאוד משונה. רוצים לשמוע? בטח. לפני שבוע הייתי בטיול. טיול היה בעיר חיפה. חיפה זו עיר שמסביב לה יש המון ערים, ולערים האלה קוראים ערי הכרמל. טיילתי עם ילדים בערי הכרמל, ופתאום שמתי לב שהדרך שבה אני צועדת היא בכלל לא מתאימה למה שיש לי במפה. הלכתי לאיבוד, לגמרי, לא מצאתי את הדרך. הסתכלתי במפה, ואני לא יודעת איפה אני. הסתכלתי למרחק, ולא מצאתי איך לחזור הביתה. התחלתי ללכת. פתאום מרחוק שמעתי קול. פו, פו, פו. ואז ראיתי אור קטן, אור של נר. והאור הזה נדלק ונכבה. ושוב הוא נדלק ונכבה. ושוב אני ממשיכה ללכת, הולכת, ואני ממשיכה ללכת, ושוב אני שומעת את הקול הזה. פו, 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 אימא'לה, איזה פחד.
הלב שלי מפרפר מרוב פחד, ואני רואה את האור הקטן, את האור של הנר. והאור נדלק ונחבא, ונדלק ונחבא. ואז החלטתי שאני אתקרב לכיוון האור. הלכתי והלכתי, הלכתי והלכתי, והגעתי אל מין צריף, לבית ישן ישן. ובו פתחתי את הדלת הראשונה. החדר היה ריק. לא היה בחדר שום דבר. בצד ראיתי עוד דלת, דלת קטנה. פתח את הדלת השנייה, והחדר היה ריק. לא היה בחדר שום דבר. פתחתי את הדלת השלישית והאחרונה, ובתוך החדר ישבו 3 גמדים קטנים קטנים קטנים, וניסו לכבות נר. הראשון לקח הרבה אוויר ונשף. פו! לא הצליח. השני לקח הרבה אוויר ונשף. פו! וגם הוא לא הצליח. רק השלישי לקח הרבה אוויר ונשף. והנר קבע. ואתם יודעים מה קרה? אחרי שהנר קבע, קיביתי אותו, כיסיתי אותו. אחרי שהנר קבע, יצאו פרחים. זה סיפור אמיתי? כן. לא, זה סתם סיפור. בגינת הירקות שמח מאוד מאוד. מה קרה היום בגינה? עגבנייה אדומה פגשה תפוח אדמה בגינת הירקות. עגבנייה אדומה הזמינה אותו לרקוד. רקדו רקדו, צ'ו צ'ו, רקדו רקדו, רקדו רקדו ונהנו. גם הפלפל הצטרף לחגיגה והזמין גם את הכרוב, והיה נפלא. רקדו רקדו, רקדו רקדו, רקדו רקדו ונהנו. גם המלפפון הצטרף, רקדו רקדו, רקדו רקדו, רקדו רקדו ונהנו. כל הקבוצה מצטרפת לחגיגה. גם החציל אוהב חגיגות, רקדו רקדו, רקדו רקדו, חגיגה נחמדה בגינת הירקות. אבל כשהגיעו לבצל לא צרפו אותו כלל. הבצל החל לבכות ואמר, למה אתם לא מצרפים אותי לגינה? וכולם אמרו לו, יש לך טעם ויש לך ריח. ענה הבצל, על טעם וריח זה לא יפה להתווכח. כמו שכולנו יודעים, הבצל צודק, על טעם וריח לעולם לא נתווכח. חגיגה מוצלחת, כל הירקות ביחד, כולם רקדו רקדו, רקדו רקדו, רקדו ונהנו. על טעם וריח לעולם לא נתווכח. כולנו יודעים שלבצל יש טעם ויש לו ריח, ועל זה לעולם לא נתווכח. חגיגה נחמדה בגינת הירקות. פה יש צבעים? איזה צבע זה? שחור. אבל אתם יודעים איזה צבעים אנחנו אוהבים? בואו ניקח אדום, צהוב, כחול, ירוק. קחו את הצבעים, קחו אותם, ובואו תראו מה נעשה. ניקח את כל הצבעים ונצבע את הליצן. זרקו עליו, זרקו עליו, פיום. עכשיו הוא צבעוני, וזה ממש נעים לעיניים. צבוע? יופי. אחרי שצבענו את הליצן, נחמד לנו כל הזמן. מי אוהב לקפוץ על חבל? ומי אוהב סיפורים? אז אנחנו מתאמנים ואנחנו מצליחים. יש לנו בגן ילדה אחת שהביאה חבל. כל הילדים קופצים על חבל. קופצים, שמים את החבל מאחורי הגב, וכל הזמן היא קופצת. קוראים לה ליאת. 1, 2, מרימים את הרגליים. 1, 2, מרימים את הרגליים. ליאת קופצת כל כך יפה, כל הזמן היא יודעת לקפוץ. איך היא עושה את זה? יש לה חבל, היא מחזיקה אותו ככה על הידיים, ככה היא קושרת אותו סביב הידיים, שמה אותו מאחורי הגב, והיא מתאמנת. 1, 2, מרימים את הרגליים. יום אחד, אורי חזר הביתה ואמר לאמא, אמא, גם אני רוצה לקפוץ. אמא אמרה, אין בעיה, אקנה לך חבל, קוראים לזה דלגית, ואתה תלמד לקפוץ על החבל. אמא קנתה לאורי חבל, אורי לקח את החבל והתחיל לקפוץ. 1, 2, אוף, מה עושים עם הרגליים? אמא אמרה, לא, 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 אורי, תראה חמוד, אתה שם את החבל מאחורי הגב, אתה מצמיד את הרגליים, אתה מצמיד את הברכיים, ואז אתה עושה ככה, וקופץ עם הרגליים. 1 ו2. אורי ניסה וניסה ולא הצליח, ואמא אמרה לו, אתה יודע, אורי,
גם אני המון דברים לא ידעתי, אבל התאמנתי. למשל, לא ידעתי לשרוק. כל הזמן הייתי עושה ככה. הייתי עושה ככה. אחר כך התאמנתי. אחר כך התאמנתי יותר. לא ידעתי לשיר, התאמנתי, למדתי, לא ידעתי לקרוא, לא ידעתי המון דברים. אז קח את החבל ותתאמן. אורי לקח את החבל, קרח אותו סביב הידיים, שם אותו מאחורי הגר, יצא לחצר והחל לקפוץ. 1, 2, מרימים את הרגליים. 1, 2, מרימים את הרגליים. ופתאום יצאה לו קפיצה. פתאום זה קרה. אמא, אני מצליח. אמא, תראי מה קרה. הרמתי את הרגליים. יצאה לי קפיצה. למחרת הוא בא לגן ואמר לכל הילדים, ילדים, אתם רוצים לראות איך אני קופץ? אני יודע. והגננת אמרה, אתה יודע, אורילה, כל דבר זה בחיים. אם מתאמנים, אז יודעים. נכון, אם מתאמנים, אז יודעים. אם מתאמנים, אז מצליחים. שלום, אצבעות ידיים. להתראות אצבעות ידיים. מה אפשר לעשות עם האצבעות? תראו לי. שלום, אצבעות ידיים. אפשר להצביע. הגננת. לא מתפרצים, מצביעים יפה. אפשר גם להגיד, שעה, שעה, שעה. שקט בבקשה. שעה, שעה, שעה. שקט בבקשה. אפשר אפילו לנגן על הפסנתר. דו, רה, מי, פה, סול, לה, סי, דו. דו, סי, לה, סול, פה, מי, רה, דו. אפשר אולי לשחק עם האצבעות? בואו נשחק. אצבע לאצבע נחבר, והנה כדור פאר, מתגלגל, מתגלגל, נתקל בקוץ ומתפוצץ. שלום אצבעות ידיים, להתראות אצבעות ידיים. אולי נעשה גם הצגות. גברת ואדון ביקרו בתיאטרון. כשהיה יפה, מחאו כפיים. כשהיה מצחיק, צחקו עד השמיים. כשהיה עצוב, שילבו חזק ידיים. נעים מאוד אדון, נעים מאוד גברת. ביום שני הם הולכים לראות סרט. שלום אצבעות ידיים. להתראות אצבעות ידיים. בואו נשיר. 1, 2, 3. מאחורי 1, 2, 3. שם ישבו 3 גמדים. 1, 2, 3. לא אכלו ולא שתו. 1, 2, 3. רק ישבו ופטפטו. 1, 2, 3. ראיתם? גם עם הידיים מנגנים על הגיטרה. אורי מאוד אוהב לנגן. אמא קנתה לו חליל. כל היום הוא מנגן בחליל. ליל, ליל, ליל. אני מנגן בחליל. ליל, ליל, ליל. אחר כך היה לו בבית אפילו פסנתר. כל היום על הפסנתר. אמא אמרה, איך אתה מטרטר כל היום על הפסנתר? תפסיק כבר לנגן. אחר כך, כשאורי קצת גדל, אחרי שהוא ניגן על החליל, והיה מנגן, ליל, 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 וזה היה נשמע נורא עם החליל, ועל הפסנתר, ואמא אמרה, אתה ממש מטרטר, ועל התופים, בום, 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 די, כבר כואב לי הראש כל היום. אז יום אחד, כשאורי קצת גדל, אמא קנתה לו גיטרה. וואו. כשהיה לו גיטרה, הוא היה כל כך שמח, כל הזמן הוא היה מנגן על הגיטרה. בגיטרה, טרה, טרה, מנגן בגיטרה. אבל אחר כך, אורי כבר כל כך אהב את הגיטרה, פתאום הוא התחיל לנגן יפה, והוא למד, ואמא אמרה, איזה יופי, איך אתה מנגן יפה, אורי? אולי אני אקנה לך עוד גיטרה קטנה. ואמא אמרה, איך אתה שר? אני חושבת שאתה מוכשר. ואז גם אבא הצטרף, ואמר, אנחנו חושבים שאתה מוכשר. והם קנו לגיטרה יותר גדולה, וכל הזמן אורי ניגן בגיטרה. נה נה נה, נה נה נה. ואמא אמרה, איך הוא שר? אתה פשוט מוכשר. ואבא הצטרף למקהלה, וגם אורית הגיעה מהצד ואמרה, איך הוא מנגן יפה. אני חושבת שהוא מוכשר. אתם יודעים מה קרה לאורי, ילדים? היום אורי גדל, והוא מנגן כל כך יפה, וכולם כבר מכירים אותו, ואפילו אומרים שהוא גיטריסט.
יש לנו המון כלי נגינה, ואנחנו אוהבים לעשות תזמורת. תזמורת זה חגיגה חמודה של כלים, של צלילים, של מנגינות, שעושים לנו כיף מאוד מאוד. 1 ו2, 1, 2, 3, 4, מי לשעת סיפור כאן בא, יחד חברים, שמענו סיפורים, יחד חברים, היה לנו נעים. 1, 2, 3, 4, איזה כיף בספרייה, יחד חברים, היה לנו נעים. יחד חברים, חלומות מתוקים. לילה טוב ילדים. אני חושבת שאנחנו עייפים, ואתם יודעים מה עושים לפני השינה? מספרים סיפורים. לילה לילה נום ננס, מהלך לו עם פנס, בכל בית הוא שואל, בכל דלת מסתכל, פותח כל חלון, מי זה לא שכב לישון? השעה כבר מאוחרת, ואכלנו ארוחת ערב, לילה לילה נום ננס, למיטה עכשיו נכנס, הוא לוקח את הכרית, ובתוך הכרית הוא שם את כל החלומות הנעימים, ונכנס לו למיטה, והוא מתכסה לו בשמיכה, והוא שר לו שירי ערס, שתהיה לו שינה מתוקה, לילה טוב, ליל מנוחה. בואו תגידו לו, לילה לילה נום ננס, למיטה עכשיו נכנס, לילה טוב, ליל מנוחה, חלומות פז, חלומות נעימים, שיהיה לנו שינה מתוקה. לילה טוב ילדים, תעצמו עיניים.